היי, אני גלית מ-biocoaching.com. היום בבוקר הייתי בבנק, הלכתי להפקיד צ'קים. יום של הפקדת צ'קים הוא תמיד כיף בעיניי. אם פעם היה צריך לעמוד בתור לפקיד, לחכות שהוא יקבל את הצ'קים וירשום, היום הוא תהליך מאוד פשוט. ניגשים לעמדה שבכניסה לבנק, מכניסים כרטיס, מכניסים את הצ'קים ומקבלים את האסמכתה. על האסמכתה אני רוצה לדבר איתך היום. ואיך זה קשור אלייך, לאימהות ולביטחון העצמי שלך? את זה תגלי אחרי הפתיח. תארי לך שהיית הולכת לבנק, מפקידה את הצ'קים ולא מקבלת אישור. תארי לך שיום אחד היית הולכת לבנק, מבקשת למשוך את הכסף שהפקדת, והיו אומרים לך, סליחה גברתי, אבל לא הופקד כסף. תארי לך שהכסף הזה באמת היה נחוץ לך למטרה כלשהי, לרכישה גדולה, לתשלום או כל דבר אחר. איך היית מרגישה? מה היית עושה בלי הכסף? עכשיו בואי נדמה את המוח שלנו לבנק. בנק שבו אנחנו מפקידות רשמים, זיכרונות, חוויות, הצלחות שלנו, כישלונות. אנחנו מפקידות ומפקידות, ואז מגיע היום שבו אנחנו עומדות בפני אתגר גדול. זה יכול להיות תפקיד חדש, פרויקט גדול, שיחה חשובה, או כל דבר אחר שדורש מאיתנו ביטחון עצמי ואמונה בעצמנו. אנחנו באות לבנק, למוח שלנו, מבקשות למשוך את ההפקדות שלנו, ונאמר לנו, סליחה, אבל לא בוצעו שום הפקדות. אין הצלחות רשומות, אין דברים להתגאות בהם. הביטחון העצמי שלנו צונח, תחושת הערך העצמי יורדת, וקשה לנו להתמודד עם האתגר. אז מה עושים? מוודאים שכל דבר שאת גאה בו, כל הישג שלך, אפילו הקטן ביותר, יירשם במוח ויקבל אסמכתה. איך עושים את זה? בכל פעם שאת גאה בעצמך, בכל פעם שעבדת קשה והצלחת, בכל פעם שיש לך הישג, אפילו הקטן ביותר, זה יכול להיות שהתנהלת נכון עם הילדים, זה יכול להיות שהייתה לך איזו שיחה חשובה וניהלת אותה בצורה נכונה, וכמובן גם כל הדברים היותר גדולים. בכל פעם כזאת תחגגי, תצייני את זה לעצמך. איך לעשות את זה? יש הרבה דרכים לעשות את זה, ואני אתן לך כמה דוגמאות. את יכולה למשל לשתף את ההצלחה שלך בארוחה המשפחתית. את יכולה להרים כוסית לחיים עם בן הזוג או עם חברה. את יכולה לקנות לעצמך משהו קטן, סיכה, פרח, איזשהו בגד, שבכל פעם שתלבשי אותו יזכיר לך את ההצלחה, למה הוא נקנה. וכמובן שאת גם יכולה לנהל רישום ביומן של כל הדברים שאת גאה בהם. אני אוהבת בערב לרשום ביומן שלי את כל הדברים שאני גאה בהם שעשיתי במהלך היום. הם יכולים להיות גדולים יותר והם יכולים להיות באמת מאוד מאוד קטנים. העיקר שהחוויה תחרט בתודעה שלך, וכך בבוא יום תוכלי להישען עליה. תדעי שיש לך הצלחות, שאת יודעת להתמודד עם אתגרים, ותוכלי להסתמך על ההצלחה שלך כשאת באה להתמודד עם האתגר הבא. אז אל תשכחי ללחוץ על לייק וללכת לחגוג את עצמך. להתראות בסרטון הבא.